לא כך חשבו אשת ודנה שיראה היום המאושר בחייהם. הם היו אמורים להתחתן השבוע, אולם אשד הוקפץ למילואים עם תחילת המלחמה. היום זה התאריך של החתונה שלנו. הבנו שאנחנו מבטלים את זה כבר בתחילת השבוע שקראו לאשד למילואים. והחברים החליטו להפתיע. כן, היה לנו 4 ימים בדרום במפלסים, ימים קשוחים. אבל הצלחנו לעצב את המצב, העפנו משם את מי שצריך. השגנו שם הרגיעה. אשד הוצב בדרום והחל להילחם לצד החברים לגדוד המילואים בצנחנים, והחתונה נדחתה למועד לא ידוע. אולם כשהחברים שמעו על החתונה שהתבטלה, הם החליטו שהם לא מוותרים, וארגנו בתוך 4 שעות חופה כדת משה וישראל. יפה שלי. ידעתי שבאים על זה להתרגש, ידעתי עד כמה. חשבתי שתתנו לנו תוכניות, אבל כמו שאת יודעת, שום דבר לא עוצר אותנו בחיים, שום דבר לא עוצר אותנו אף פעם. אני אמרתי שאם אני מתחתן איתך, אז היום אני מתחתן איתך, ואני אוהב אותך, חופה שלי. אם אשכחת ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים, על ראש שמחתי. מרימים אירוע מלא לחלוטין עם הכל, ואני אגיד לך את האמת, אם לא היינו באבל מכל מה שקרה, כל הזמרים הכי גדולים היו פה, והיינו עושים להם את השמח הכי גדול. כמו כל עם ישראל, זה המורשת שלנו, מתוך העצב לשמוח, לצמוח, ביחד. והנה, בתוך הערב הזה צמחנו עם חתונה, בעזרת השם, עוד משפחה בישראל. שהגיעו בהפתעה לשמח את החתן והכלה ביום חתונתם, היו הזמרים אליעד ואסף אמדורסקי. מצד אחד, אני מסתכל על הזוועות ועל הסיפורים הבלתי נתפסים. אני עוד לא עיכלתי אפילו, לא חושב שמישהו מהמדינה עדיין עיכל מה שקורה, אבל אני סומך על החיילים שלנו ועל הצבא שלנו שמתעשתים מהר ו... הם גיבורים, ואנחנו מנסים לתרום את מה שאנחנו יכולים בתור אמנים. בשבוע האחרון ביקרתי הרבה אנשים מהעוטף, הייתי בים המלח, באילת, בעין גדי. ממש חשוב לי להדהד את הדבר הזה שנראה לי שלא מספיק מדברים עליו, ולא מספיק פעמים ולא מספיק בכל רם, להחזיר את החטופים, להחזיר את החטופים. בימים הקשים שעוברים על ישראל, אירועים כמו החתונה הזו, הם ללא ספק נקודה של אור בים של חושך. אושר מתקרב, הצלחת להתגנב, אור שלא עוזר, הוא מתגלה בחושך, בכל קצוות תבל.